לפינה הכחולה יעלה רועי פרץ. רועי פרץ חוזר לזירה שהוא כל כך אוהב או אמור לאהוב. ראינו אותו כאן בדוג פייט 5 באמפיוול במקום הזה מנצח באמצעות הכנעה מהמריבות ביותר לדעתי שנראו בארץ בתחרויות ברמה הזו. הומופלטה, כן, זו הייתה הפעם היחידה שאני ראיתי בארץ ניצחון בהומופלטה ב-MMA. גם בעולם זה מאוד נדיר, בדרך כלל משתמשים בתרגיל הזה כדי להפוך את המצב, לעשות סוויפ, כשמצליחים לפגוע איתו, כן, כשמצליחים לתפוס אותו. הוא לא רק תפס את ההומופלטה, הוא גם סיים איתה את הקרב, זה היה אדיר. כן, אז יש לנו הרבה ציפיות מהבחור הצעיר הזה, רועי פרץ. נתראה כאן במשטר של עד 70 קילוגרמים, קרב MMA, שלושה סיבובים של 5 דקות. הוא אכן מנוסה בשני אספקטים חשובים מאוד ב-MMA, גם העמידה וגם הקרקע. בעמידה, בן אדם לשעבר אלוף הארץ בקראטה מגע מלא, אנחנו רואים אותו באמת משלב הרבה מאוד בעיטות בקרבות שלו. בקרקע יש לו ג'ו-ג'יצו ברזילאי אצל דוד בנימין, לוחם מרתק. אל הפינה האדומה יעלה סולימן גיצ'יה. ראינו בדוג פייט 6 באתר יוסף, גם הוא הפגין יכולת מרשימה, גם הוא בחור צעיר בן 24. הקרב שהיה לו באתר יוסף היה קרב מעורר מחלוקת בצורה מסוימת, הוא ניצח את הקרב בצורה יפה, בהכנעה, בבריח יד, אבל לפני זה הוא נתפס בעצמו בבריח רגל, היריב טען שהוא דפק, הוא אומר שהוא לא דפק, ואכן אחרי שראינו את השידורים החוזרים, ראינו שאכן הניצחון הגיע לו, ראינו את זה ביחד. מתאבק טוב מאוד, מגיע מאומה של מתאבקים, אומה מאוד קטנה שהשיגה עד היום 10 אלופים אולימפיים באפור, דגיסטן, כמובן לא אמרתי, מתאמן כאן בארץ אצלנו אצל מושי קדר, גם ניסיון קצר ב-K1 יש לבחור הזה, רק המשחק קרקע, הג'ו-ג'יצו שלו אולי קצת לוקה בחסר, אנחנו עדיין לא יודעים, לא ראינו הרבה ממנו חוץ מאותו בריח יד. שני הלוחמים האלו בני 23, הבדל של שני סנטימטרים בגובה לטובתו של פרץ. ניצחון אחד לגיצ'יה בדוג פייט 6, ניצחון אחד לפרץ בדוג פייט 5. וגם הקרב הזה, בדומה לקרבות הקודמים שקיבלנו עד עכשיו, אמור לספק את הסחורה. נלחם מהפינה הכחולה, מיטים הויס קרייסי ישראל, עם מאזן קרבות של ניצחון אחד והפסד אחד. 180 סנטימטרים גובהו, 70 קילוגרם משקלו, רועי פרץ! שמתאמן בפחון מבור מהפינה אדומה, מיטים גנדאוי חולו, אמור לדעת את עבודת הקרקע. מאזן MMA של ניצחון אחד ללא הפסדים, 178 סנטימטרים גובהו, 67 קילוגרם משקלו, סולימן גיצ'יה! אתה רואה לפי מבנה הגוף של שני הלוחמים האלה שהם יודעים את העבודה, הם מתחזקים את הגוף שלהם כמו שצריך, אחוזי שומן נמוכים מאוד, מקצוענים במילה אחת. אתלטים, ספורטאים, מקצוענים. כשאני מכיר את שני הלוחמים, אנחנו נראה את רועי פרץ מקפץ בהתחלה, מוציא הרבה בעיטות, מהצד השני ג'ייב יהיה עציב על הרגליים, יוצאים מכות כוח וינסה לתפוס את אחת הבעיטות האלה כדי לשים את רועי על הגב. ואני מאמין גם שהקרב הזה יגיע לסיטואציה הזאת מתישהו, כשצ'ייב מלמעלה, ופרץ מלמטה מפעיל את הגארד המאוד מאוד אקטיבי שלו. פרץ, כן, פותח באותה העמידה של הקרקע. הוא מנסה להוריד את צ'ייב אל הקרקע ואולי אפילו לסגור לו על הברך. האם נראה כאן סיום מהיר של הקרב? זה דווקא פרץ שמפתיע ויורד ללואו סינגל מהר, מהיר מאוד, עכשיו מתרומם בחזרה עם הרגל. צ'ייב עושה לדעתי סוג של טעות, הוא נותן ברך בקפיצה, אבל מאבד עמדה, מוצא עצמו עכשיו. יחפשו אצל פרץ כל הזמן את הבריחים. הנה, עכשיו פרץ יורד יפה לבריח רגל, הוא שוכב על הצד, מה שאומר שיש לו למצמד בקרבות שלו, ועכשיו צ'ייב מנסה לצאת מהמצב הזה, כי הוא יודע שהסוף שלו יכול להתקרב בכל שנייה. צ'ייב, אנחנו כבר יודעים שהוא נוטה להיות רגיש לנילות רגליים. עכשיו צ'ייב עושה משהו. צ'ייב עושה תנועה מגונה אצבע משולשת, שהוא מניף תוך כדי הקרב הזה לעברו של פרץ. דבר כזה אני לא ראיתי. אני ראיתי ולא נהניתי ממנו, ועכשיו אנחנו רואים את זה עוד פעם עכשיו. מהעמדה, מהזווית שאנחנו מקבלים כרגע, קשה לנו לראות עד כמה עמוקה נעילת הרגל, אבל נראה שהרגל של צ'ייב כבר די בחוץ, ואכן היא בחוץ, והנה אנחנו בעמדה הזאת שידענו שהקרב הגיע אליה. צ'ייב מלמעלה, פרץ מלמעלה.
האקטיבי שלו. כל כך קר רוח, רואי פרץ, שגם במצבים הלא נעימים ללוחם, יודע לחשב טוב את המהלכים שלו, לחפש את ההחלצות מהמצב הזה, את הבריח, את ההכנעה. יכול להיות שהסינגל הנמוך הזה, אומנם תחילת הביצוע שלו הייתה יפה, אבל יכול להיות שזה היה קצת יעיר מדי, בשלב כל כך מוקדם בקרב, מול מתאבק טוב כמו צ'צ'ייב, שעכשיו מנסה לעשות את דרכו החוצה מהגארד, ואחר הוא נוחת בחצי גארד, כשפרץ מסכן אותו בסוויפ, אבל עכשיו הוא כבר בסייד קונטרול, צ'צ'ייב מלמעלה, פרץ בצרות. בינתיים אני לא רואה חבטות מסוכנות של גיצ'ייב, או ניסיון לחניקה, אבל רואי פרץ, עם הלוחם המיומן הזה. רואי פרץ עושה עכשיו יפה מאוד, מסתובב על הבטן ועל הברכיים בניסיון להתרומם, צ'צ'ייב ישים עליו את המשקל כדי להשאיר אותו למטה ומצליח. הקרב הזה חי ונושם, כל הזמן יש כאן התפתחויות. רואי עובד עכשיו על בריח יד, על יד שמאל של צ'צ'ייב, יצטרך להעביר את הרגל מעבר לראש וגם מצליח. יד שמאל של רואי תופסת את ברך ימין של צ'צ'ייב, רואי עכשיו מנסה לעבור אולי למשולש. יש שם יד של צ'צ'ייב בפנים, יד שמאל, מקשה מאוד על נעילת המשולש הזה, ואחרי אנחנו חוזרים חזרה אל תוך הגארד הסגור. פרץ לא מפסיק לעבוד מלמטה, כל הזמן מסכן את צ'צ'ייב, ומונע מצ'צ'ייב לעבוד, שצ'צ'ייב לבסוף מנצל את אחד מניסיונות ההכנעה האלה ועובר לסייד קונטרול. צ'צ'ייב בינתיים לא מראה שהוא מסוגל לנצל את העליונות הזו על פני פרץ, גם מהסייד קונטרול הוא לא מצליח ליצור איזה מצב של בריח. פרץ עובד יפה מאוד, כל הזמן מסתובב על הבטן ואז על הברכיים ומנסה להעמד. כשצ'צ'ייב שם עליו את המשקל ופרץ רואה שהוא לא יצליח להעמד, לפחות בלי לסכן את עצמו, הוא מושך גארד, ואנחנו חוזרים לגארד הסגור של פרץ. דקה 45 לסיום הסיבוב הראשון, שלא תטעו, גם הפוזיציה הזו הכביכול סטטית היא כל כך מתישה ומעייפת את הלוחמים. פרץ עוד פעם עובד על משולש, וצ'צ'ייב עוד פעם מנצל את זה כדי לצאת החוצה מהגארד, הפעם הוא לא מצליח לעבור את הגארד, הוא פשוט נעמד. ופרץ מסתכל על גיצ'ייב, בוא תפוס לי את הלסת, לא מפחד ממנו כמובן. איזה ביטחון עצמי רב שיש ללוחם הצעיר הזה, רואי פרץ. פרץ רוצה את הקרב על הקרקע ולכן הוא מתקדם על הקרקע. למרות שאני מזכיר לכם, לפרץ יש בעיטות מסוכנות, הוא משנה מישור יפה מאוד מתחת לצ'צ'ייב, אבל צ'צ'ייב מזהה את זה בזמן. צריך עוד צ'צ'ייב עם הצלילה שלו בהפלה לרואי פרץ. פרץ הוא זה שצלה, צ'צ'ייב זיהה את זה מספיק מהר, עשה ספרול עם הרגליים בעצם, משך את הרגליים אחורה בפיסוק, ולכן לחד את פרץ בעמדה התחתונה. צ'צ'ייב מנסה עכשיו עוד פעם לעבור את הגארד, כשפרץ עוד פעם מחפש איזושהי הכנעה, עכשיו הוא ינסה לתפוס את הגארד של צ'צ'ייב. המון דברים קורים כאן על הקרקע בכל רגע. וגיצ'ייב מעל פרץ. חייב להוציא יותר מכות מהגראונד אנד פאונד, הוא משיג עם טוב שוטות, אבל הוא לא מוציא מספיק גראונד אנד פאונד. ופרץ לא מצליח להגיע לצ'צ'ייב במאונט על הקרקע. צ'צ'ייב במאונט, פרץ מנסה לצאת לבריח רגל. כנראה שזה חלק מתוכנית המשחק של פרץ לתפוס בריחי רגליים. אבל צ'צ'ייב לא נותן לו הזדמנות, פשוט מזנה כל פעם למעלה, עכשיו מוצלח מאוד בספרול, וגם תופס את פרץ בגילוטינה די עמוקה, כשפרץ מצליח לקפוץ החוצה לתוך הסייד קונטרול, לכן הגילוטינה הזאת לא תמומש, שופט מחזיר אותם למרכז.